דמיינו לעצמכם שקבוצת נוצרים המאמינים בישו היו מקימים מיסיון בתוך צהל ומנסים לפתות את חיילי צהל שלנו להמיר דתם לנצרות. נשמע כמו תסריט אימה? טירוף הדעת? הסרט הזה מתרחש בצהל של 2022. בבסיסי צהל, נוצרים משיחיים, כנסייה אמריקאית וארגונים נוצריים אדוקים כמו One for Israel משקיעים מיליונים, כן מיליונים, כדי להגיע אל ליבם של חיילי צהל. מה מוסד אוונגליסטי רוצה מחיילי צהל? דבר אחד, להמיר את דתם, להפוך אותם לנוצרים, למאמינים בישו. הכנסיות המיסיונריות הבינו שכדי להגיע אל הישראלי החשדן, צריך לדבר איתו בשפה שלו, על החיים שלו, מתוך המציאות שלו. לשם כך, הם יצרו תוכנית המכונה הצופן, עם אגף הפועל בתוך צהל. הם נראים כמו חיילים יהודים, ישראלים כמונו, אבל מבצעים פעולות מיסיון והטפה נוצרית בבסיסים. הכירו את מתן אוחנה, המופקד על פעילות הצופן ומנהל את פעולות המיסיון בצהל. הוא ושליחי מיסיון אחרים מנצלים את השירות הצבאי על מנת להביא את מסרי הברית החדשה. הם מזמינים אותם לאירועים בקהילה המשיחית ומסתירים את הכוונה האמיתית. אהלן, שלום לכולם, כאן זכריה והדס מצוות צופן. אנחנו ממש מבקשים להזמין אתכם לכנס קיץ הקרוב ב-28 עד ה-30 ביולי. הכנס יתקיים כאן בכנרת. מחכים לראות אתכם כאן בכנרת היפה. ביי. הם מזמינים אותם לסופי שבוע של הטפה ולימוד הברית החדשה. אז רוצים להזמין אתכם יום שישי הזה לארוחת בוקר, הלל, זמן ביחד של התחברות, זה ב-10-12 בכפר. גם זמן לתפילה, להתפלל אחד עם השני, היו בקשות תפילה גם. מזמינים את כולם, תזמינו גם חברים, חברים לא מאמינים אולי שגם רוצים להצטרף. לא מאמינים? ככה הם בעצמם כותבים בחומרים שלהם ורואים את תפקידם כמיסיונרים. לספר את הבשורה, ביסור והצגת האמונה לקבוצות השונות. בהם אנו נתקלים במהלך השגרה הצבאית. עדיין לא מאמינים? תקשיבו לזה. מטרתנו היא לא פחות מאשר לגדל דורות של גברים ונשים המאומנים ללבוש את מלוא שריונו של אלוהים. גברים ונשים שלא רק שומרים את הליכתם עם אלוהים, אלא גם מנצלים את ההזדמנות להיות שגריריו לחבריהם החיילים. חייל וחיילת צהל, אתם יהודים שהתגייסו לצהל כדי להגן על המדינה היהודית. ראיתם פעילות כזו? פנו למפקד האישי או למפקדה. ושימו לב, לארגון הזה יש מטרה אחת, להמיר את דתכם, להאמין בישו ובנצרות בכנסייה. היזהרו והסעירו את חבריכם.